זאת אומרת אתה לא יכול? יש פה חלון. רק יש חלון. איזה בן אדם מטומטם הביאו לי, אלוהים ישמור אותי. אתה רוצה להתחתן איתי, כן או לא? בסוף, בין הסוף. אתה לא יכול? לא. אז אני אקרא שזה כן יכול. סתמו שמה. אתה מתחתן. זה לא עובד עליי. זה לא עובד עליך? אז תסתכל לפה. זה גם לא. מה לא עובד עליך? אולי זה עובד עליך? לא. לא? לא. לא. אז. טוב, אני טס. לא! תשב פה! אני טס. תשב פה! לא! לא! הילד בא. דניאל מונולוג סיום. טוב, בסדר, הוא עזב אותי, אני רוצה להיות לבד עכשיו. ביי!